התחלתי את העמוד בעיקרון לפני 5 שנים, אבל עשיתי את זה די בסדר, כי העולם שלי לא אהבו את זה בכלל. וכל פעם שהייתי צריכה, היה לי קצת כסף, פשוט הייתי הולכת לעשות אימונים לבד. ובשלב מסוים, שההורים שלי היו בטיול בארצות הברית, פשוט הכנסתי את העמוד הביתה ואמרתי להם, אמא, תתמודדו. זו הבת שלכם. אני אישית מאוד התחברתי לרוב, לכל המורים שיש כאן. יש פה אווירה מאוד מאוד טובה, מאמנים שנותנים יחס חם לכולם, אכפתיות, אין אפס. אני ממליצה מאוד לאנשים אחרים כן לבוא, כן לנסות, כי בתור אחת שכן ניסתה לאמן, ורוב האנשים פשוט פורשים בין השיעורים הראשונים, כי אומרים זה קשה, ושום דבר לא קל בחיים, ואם אתם רוצים להצליח ולהגיע לתוצאות מסוימות, זה עבודה קשה, הכל בא ביחד, אבל ברגע שמצליחים זה הכי טוב.